שלום חבר'ה, היום אני עושה פרק מיוחד לקראת ההצלחה של הפרק הקודם על טנקי אונליין. אוקיי, אז היום אני עושה הגרלה על השחקן שלי בגלל שאני כבר הרבה זמן לא משחק וזה, אז אני מביא אותו היום בהגרלה לכם. אז אוקיי, התנאים להשתתף בהגרלה זה אתם צריכים לעשות לי סאב לערוץ, לייק לסרטון ולכתוב תגובה מספר מ-1 עד 100. אוקיי, מי שמנחש נכון נזכה בשחקן הזה מתנה. השחקן הזה מאוד שווה, השקעתי בו איזה 2 כל הנשקים שלו ביחד שווים איזה 200,000, שזה ממש המון. ואוקיי, אני אראה לכם טיפה את הנשקים וזהו. אוקיי, יאללה. פריזי רמה 1, אינסידיה רמה 2. שוב, ממש עלה לי הרבה. ריקושט 1, טרונדר 1. זה אני הולך לשפר אותו, כי הבנתי עכשיו שזה טנק מאוד טוב. יש לי כסף מספיק. וייקינג רמה 1 וממוטה רמה 1. אוקיי, צבעים אין לי כל כך הרבה, יש לי דרגון ולאבה, אבל דרגון ממש טוב. יש לי עוד איזה 24,000, אתם יכולים לקנות פה צבעים שאתם רוצים, יש פה צבעים ממש יפים ב-24,000. וזהו, זה כל הנשקים והדברים. אל תשכחו, סאב ולייק ותגובה, ויאללה, יאללה ביי.